שלום לעורך הדין דוד פטר. שלום. יפה, בוקר טוב לך. חוקר בפורום קהלת. אנחנו מדברים על אמנת איסטנבול, שזאת אמנה שיש מדינות רבות שחתומות עליה, אמנה נגד אלימות מגדרית, ואתם מנהלים קמפיין, אין הגדרה אחרת, כי ראיתי אתכם בכמה וכמה תוכניות, ואתם מוצאים ניירות עמדה, שבו אתם מתנגדים, התנגדות נחרצת להצטרפות של ישראל לאמנה הזאת. למה בעצם? אז נכון, בוודאי כותרת האמנה עוסקת בנושא מוסכם. בוודאי שאלימות כנגד נשים היא תופעה פסולה, מגונה, מזעזעת, וראוי להילחם בה. אלא שמתחת לכותרת יש הוראות רבות שאנחנו מתנגדים להן, ואני אסביר. רק שנייה, סליחה. כן, מה קורה היום? כן. כן. למעשה מתחת לכותרת המוסכמת יש מספר הוראות בתחום ההגירה בפרט, שלמעשה נחייבת את המדינה לקבל כל אדם שמגיע לכאן, ובפיו הטענה נפגעתי על רקע מגדרי. הדבר הזה הוא בעצם מונע ממדינת ישראל לקיים מדיניות הגירה סבירה, הגיונית אבל אחראית. אבל רגע, אבל תשמע, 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 מכיוון שזה כבר נידון ונדוש וזה, אז באמת פה אנחנו מדברים על שלושה סעיפים, סעיף 59, נישואים, בקשת מקלט, 60 ו-61. נכון. ורגע, ונאמר חד משמעית, פעם אחר פעם, שאמנת איסטנבול מאפשרת למדינה להסתייג מהסעיף שעוסק במתן מעמד מכוח נישואים, וגם שהכוונה המוצהרת של ממשלת ישראל היא לצרף להצטרפותה לאמנה הצהרות פרשניות, לפעמים הוראות האמנה יפרשו ככאלה שעולות בקנה אחד עם הוראות אמנת הפליטים, כפי שהן מתפרשות ומוכלות על ידי מדינת ישראל. ושכל המומחים מסכימים, וזאת הסיבה שגם גדעון סער כנראה תומך בזה, שזה לא יביא לכך שנהרות של פליטות יגיעו לכאן בטענה שהם נפגעו מאלימות במשפחה, ולכם עכשיו צריך מגיע למקלט. אלא שכל מה שאמרת, לצערי, הוא פשוט לא נכון מבחינה משפטית, ואני אסביר מדוע. אכן ניתן להסתייג מסעיף 59, אבל לא ניתן. פשוט לא ניתן להסתייג מסעיפים 60-61, זה מופיע במפורש באמנה בסעיף 78, כלל לא ניתן להסתייג מהם. עכשיו, את אותו תרגיל שהממשלה כרגע מציעה, רגע, אני רק אסיים את הטיעון, ברשותך. כן. את אותו תרגיל שבאמצעותו מדינת ישראל ומשרד המשפטים מנסה להניח את דעת הציבור, ולומר, אנחנו נצהיר שהכל בהתאם לדין הישראלי. את הדבר הזה ניסתה פולין. עכשיו, היא ספגה ביקורת נוקבת וקשה ממועצת אירופה ומיתר המדינות החתומות, ובצדק, שכן כאשר לא ניתן להסתייג מסעיף, לא ניתן לבוא ולתרץ לומר, אני לא מסתייג, אבל אני מצהיר שאני מסתייג. הדבר הזה הוא חסר שחר, ולגבי מה שאמרת שכל המומחים מסכימים, בוודאי שזה לא נכון. אין מומחה אחד לדין בינלאומי שבמדינת ישראל, בתחום המשפטי, שסובר שניתן לעשות הצהרה פרשנית כזאת, וכפי שאמרתי, הדבר נוסה במישור הבינלאומי, וזכה לקיתונות של נזיפות, ובעקבות הנזיפות הללו, פולין נאלצת כרגע לפרוש מן האמנה. עכשיו, מעבר לעניין הזה, מדינת ישראל למעשה ממנה כאן גוף פיקוח. רגע, שנייה, לפני כן, אני רוצה לשאול אותך בקשר לעניין הזה של ההגירה. אתה יודע, עד עכשיו 30 מדינות השררו את אמנת איסטנבול. ראית במדינות האלה תופעות של עלייה במתן ההכרה בפליטות בעקבות הצטרפות לאמנה? בוודאי, יצרה מכך. איזה נתונים אתה יכול להביא לנו? אני אדגים בצורה מאוד מאוד פשוטה. מועצת אירופה הקימה גוף פיקוח שנקרא גרביו. גוף הפיקוח הזה עובר מדינה ומדינה. לדוגמה, בפינלנד ובהולנד ובדנמרק, אנחנו רואים שגוף הפיקוח הזה נוזף באותן מדינות שאומנם הם קיבלו הרבה יותר פליטים במרכאות, על בסיס אלימות מגדרית, אלא שזה לא מספיק וצריך להגביר את הקצב עוד יותר. יתרה מכך, הם דורשים להעניק להם מגורים. באחוזים, זאת אומרת, כמה לא, אני לא יכול. לא, אם מדובר אני אסביר מדוע אני לא יכול. לא, אם מדובר באלפים או נניח ב-30. אבל זו לא השאלה. למה זו לא השאלה? אז אני אסביר מדוע. קודם כל, אין נתונים, מהסיבה הפשוטה שמדינות לא מנהלות נתונים מהסוג הזה, ובאמת מועצת אירופה דורשת מהם לקיים מסדי נתונים על מנת שיוכלו לפקח, אבל זה עדיין לא קיים. כך שהנתונים הללו לא קיימים. אבל השאלה היא לא כמה מקבלים, השאלה היא מהי המדיניות. ואם המדיניות היא שמעתה והלאה, לאחר אישור האמנה, מדינת ישראל לא תוכל לבוא ולסרב מעמד או להרחיק כל אדם שבפיו הטענה נפגעתי בתחום המשפחה, נפגעתי על רקע פלילי,
הדבר הזה הוא פשוט מעיין לחלוטין באלף כל אפשרות של מדינת ישראל לשמור על צביונה ולנהל מדיניות הגירה הגיונית. הדבר הזה הוא פשוט הפך מוחלט של מדיניות חוק השבות, הפך מוחלט של החזון הציוני, כך לא מנהלים מדיניות אחראית, ואני חושב שהדבר הזה הוא... כלומר, אתה באמת חושש שמה שאלפי נשים יגיעו לכאן ויטענו שהם היו קורבן לאלימות מגדרית ועל בסיס הזכות הזאת, על בסיס הטענה הזאת הם יבקשו מקלט? זה מה שאתה חושש? לא, החשש הזה הוא לא חשש באלמה. אנחנו רואים כבר היום שבמדינת ישראל יש כ-60,000 בכל זמן נתון, 60,000 תיירים לא חוקיים שנשארים כאן לאחר השואת התייר על מנת להשתקע. ואנחנו רואים את פסקי הדין בעניינם בבית הדין לעררים. ואנחנו רואים שבאופן שיטתי טענת האלימות במשפחה עולה. ברגע שאדם יודע, וזה לא משנה אגב גבר או אישה, ברגע שאדם יודע שהוא יכול לטעון טענה שהוא נפגע בצורה שלא ניתן להוכיח אותה, לא ניתן לברר אותה עובדתי, והוא יקבל מעמד ויקבל, פשוט המדינה לא תוכל להרחיק אותו, הדבר הזה פשוט מסכל לחלוטין מדיניות הגירה אפשרית. עכשיו, הדבר הזה הוא לא רק עמדתה של מדינת ישראל, כן? מדינות רבות שבמעמד דומה למדינת ישראל במועצת אירופה, כמו לדוגמה קנדה, שאגב בענייני הגירה העמדה שלה היא כמעט שערים פתוחים לחלוטין. קנדה מסרבת לחתום על האמנה. ארצות הברית לא חותמת על האמנה. יפן לא חותמת על האמנה. והסיבה, אני רק אסיים, הסיבה היא מאוד מאוד פשוטה. ללא קשר אפילו למאפיינים הייחודיים של מדינת ישראל, שהם בוודאי ייחודיים, אף מדינה ריבונית לא יכולה להתחייב מראש שכל אדם שבסביב הטענה נפגעתי במשפחה יקבל מעמד בשטחה. אוקיי. אני מאוד מודה לך. עורך הדין דוד פטר, חוקר בפורום קהלת, ופונה לפרופסור רות.